פרשת השבוע, פרשת ויצא. מי יצא? יעקב. סיפרנו על יעקב ועשיו בפרשה הקודמת, ועכשיו מדברים על יעקב, שבעצם אחרי שהוא רב עם עשיו על הבכורה ועל הברכה, אמא שלו אמרה לו, תברח, תברח. וישא יעקב את רגליו וילך ארצה בני קדם. וירא והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן מחכים שם. כי מן הבאר ההוא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פני הבאר, אי אפשר להזיז אותה. בדרך כלל נאספו שם כל העדרים, ורק כשכולם הגיעו, גללו את האבן הכבדה מעל פי הבאר והשקו את הצאן. ואחר כך השיבו את האבן על פני הבאר למקומה. ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. ויאמר להם, השלום לו. ויאמרו, שלום. והנה, רחל ביתו באה עם הצון. ויאמר להם, לא הגיע הזמן שתשקו את הצון ולכו למראה? ויאמרו, לא נוכל עד אשר יאספו כולם וגללו את האבן מעל פי הבאר, ואז נשקה את הצון. עודנו מדבר, ורחל באה עם הצון אשר לאביה, כי גם היא הייתה רועת צון. יהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן ואת צון לבן, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, וישקה את צון לבן. וישק יעקב לרחל, וישא את קולו, ויבכה, ויספר לה כי בן רבקה הוא, ותרץ ותגיד לאביה. והיא כשמוע לבן את שם היעקב בן אחותו, וירץ לקראתו, ויחבק לו, וינשק לו, ויביאו אל ביתו, ויספר ללבן את כל הדברים האלה. ואחר כך מסופר גם על איך הם התחתנו וכל הזאת.